כבוד רב העיר, הרב רצון ארוסי. אישי ראש העיר, סגניו, אישי ציבור, קהל נכבד ואחרונים יקרים ראשונים למעמד הזה, הניצולים מן השואה האיומה והנוראה. שוב מתכנסים אנו לעוד עצרת של שואה וגבורה. ויפה אנו נוהגים שאנחנו מעמידים במרכז העצרות הללו שניים, ניצולים ואת בנינו ובנותינו הצעירים. הניצולים, תושבי עירנו, כגון בערב זה, הגברת רחל בוק, השם שמריה בחייה, שזכיתי ובעלה המנוח מרסל מנחם, זכרו לברכה, היה המורה שלי באוניברסיטה. וכן בהזדמנות זו הנני מברך ניצולת שואה, תושבת עירנו בת 82, שנהגה להגיע לכאן כל ערב, לא יכולה להגיע בערב זה, פנינה בלום קאופמן, שחברה ספר נפלא על השואה, פעמיים שואה, השם יאריך מעט בטוב שנותיהם בנעימים. ומצד האחר, בנינו ובנותינו הצעירים והיקרים, אשר הם בעצרות אלו משכילים לחבר את עצמם ולחבר אותנו אל דור השואה ואל נוראותיה. ונכון אנו עושים שאנו מחברים בין שואה ובין תקומה, כי מחובתנו לא רק להצטער ולכאוב את נוראות השואה, מחובתנו לנחם ולהתנחם ולפתוח פתחי תקווה ולהשכיל לצעוד בגאון, בביטחון, באמונה, מגיא ההרגה אל גן החיים. זוהי בעצם המשימה החשובה מאוד של עצרות אלו. והנה, דווקא לאחרונה קם צורר חדש לעמנו בדמותו של פנאט מוסלמי, אשר דווקא תקומתנו מהווה בשבילו את הצידוק לפתוח במסע אנטישמי חסר תקדים נגדנו ולהכין אופרטיבית תוכניות להשמיד את מדינתנו, כאילו רצה לומר יחד עם שאר צוררינו של עמנו אין שום פינה בעולם שבה הוא יכול לחיות כעם יהודי. ולכן תשובתנו בערב זה היא לומר לעצמנו ולאנושות כולה שהעם היהודי הוא איננו עם של ביולוגיה, הוא עם של אידיאולוגיה, הוא עם של ערכים, ערכי נצח, ובתור שכאלה הוא לעולם לא ירד מבמת ההיסטוריה. ואם בליל הסדר שרנו בשמחה רבה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, בערב זה לא נאמר דבר זה כשירה, אלא כהצהרה, כשבועה, כאמונה, והיא השבועה שנשבע הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, שמצאצאיו יקום עם ערכי בנצח. היא זו השבועה, עמדה לטובתנו, להגנתנו, להצלתנו, בקום עלינו פרעה הרשע, בקום נגדנו המן, בקום נגדנו היטלר, כולם יימח שמם וזכרם, כך גם תעמוד לנו נגד אחמדינג'אד יימח שמו וכיוצא בו. ורק מכוח אמונה זו נוכל לומר בערב זה, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל.